מה אתם חושבים על המנהל דוד פרידמן? You're my baby, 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 oh. פתיר הוא מצחיק, הוא חמוד. I love you so, so, so much. אני לא מכיר אותו בכלל. מי זה בכלל? יפה, הוא יפה. מי זה? ממש, הוא חיים שלי, מה, אני אוהבת אותו. הוא חתיך, הוא... בחור חמוד, חבל על הזמן. אני לא מכירה ואני לא יודעת מי זה. וואי, שמעתם? שנה הבאה הולכים לבטל לנו משהו, כי אין תקציב. מה, באמת? מה אתם הייתם מבטלים? מרכז למידה. ציצון ופירה, זה הדבר הכי טוב. טלוויזיה בקבוצות. שומרת לאלה. גן צעשועים. זמן חופשי! טלוויזיה. טיולים! ציצות דגים, ים ים! מה אתם חושבים על קבוצת הדסה? אני חושבת שהקבוצה the best good, הכי טובה שיש. הדבר הכי יפה שיש בבן מיכאל זה הקבוצה של הדסה. תם אני! מושלמת. יאללה. עם הגניבה והיא קוראת את כולם. הם שכונתיים ואחלה שחקנים. זה ילדים מקסימים. הם שחקים טוב. הם שחקים טוב. מנומסים. אני מדברים, הם מקסימים.
תודה רבה.